מה קורה חברים וברוכים הבאים ל-Lost World. אז Lost World חברים זה משחק הישרדות שאנחנו צריכים לשרוד על רפסודה בלב הים, ואנחנו צריכים בעצם לאסוף כל מיני מצרכים, כל מיני דברים, עצים, כל מיני דברים מהים, ואנחנו צריכים אחר כך לעגון בכל מיני איים ולאסוף גם משם כל מיני דברים, ואז לאט לאט לעשות קרפטינג ובעצם לפתח את הרפסודה שלנו ולהשיג אוכל, כל מיני דברים כאלה. זה משחק שהוא ממש ממש דומה למשחק שכבר עשיתי בעבר שקום לו רפט. אני די בטוח שחלקכם מכירים את הסדרה שעשיתי בערוץ, אז אתם יודעים על מה אני מדבר. מי שלא, מי שחדש יחסית ולא ראה את הסדרה של רפט, אז פחות או יותר כמו שאמרתי זה סוג של הישרדות על רפסודה, אתם כבר תראו על מה אני מדבר. אני לא יודע כמה המשחק הזה באמת דומה לרפט, ואני לא יודע אם יש במשחק הזה סיפור ואם יש אויבים וכאלה, כי ברפט היה לנו את שרקי שבעצם תקף לנו את הרפסודה והכל. פה אני לא בדיוק יודע מה יש, אז בכל מקרה אני מוכן, אז בואו נעשה פליי ונתחיל לשחק. בואו נראה מה מחכה לנו כאן. ממש מסקרן אותי לראות אם זה באמת דומה לרפט, כי אני לא ממש יודע. אוקיי. אז אנחנו באמת על רפסודה. זה באמת דומה לרפט. כמובן שהגרפיקה כאן יותר טובה. או אני לא אגיד שהיא יותר טובה, אבל היא פשוט יותר מציאותית. אז יש לנו קצת עצים, קצת זה. עכשיו, איך אני עושה קרפטינג? רגע, מה? אני יכול לשבת? אוקיי. יש לנו כאן אי, אני עדיין לא רוצה לעצור בשום אי, כי אין לי כרגע משהו שיכול לעצור לי את הרפסודה שלי. הנה, ככה אני עושה קראפט, אוקיי. אז מה יש לנו כאן? פייבוריטס, לא משנה, ג'נרל, קאפ, טורץ', בוטל, בילדינג פלן, לא מעניין, סורווייבל. יש לנו סמול בוקס ויש לנו ביג בוקס. בשביל ביג בוקס אנחנו צריכים בולטס הינג' היי קוואליטי. אוקיי, אין לי שום דבר מהדבר הזה, וגם בשביל זה אין לי בולטס והינג'. אני צריך לעשות איזה קרפטינג כמובן. גלאס למפ. יש לנו כאן כל מיני ופונס הינג'. אז כן, אז אני יכול בעצם לאסוף טרש ולייצר את כל הדבר הזה. בונפייר. איך אני משיג אוכל אבל? מדיסין. רובריק. רופ. לא יודע, בינתיים. מה? רגע. אני עסקתי את זה כבר. בננה? רגע, אז הבנתי, אז אוקיי, זה נותן לי, מכל הברלס האלה זה נותן לי את זה, אז אני לא צריך כרגע להתעסק עם הקרפטינג של זה. אם אני פשוט אוסף את זה ככה. סטון, טרש, אוקיי, סבבה. אז אנחנו צריכים, חברים, דבר ראשון כאן במשחק, זה לדאוג לאוכל, כי אנחנו צריכים לאכול ולשתות. לפני שנוכל בכלל לגשת לאיים האלה וכל הדבר הזה, זה הדבר הראשון שאני אצטרך לעשות. יש לי כאן ברל קצת בהמשך, אז בינתיים אני יכול להיכנס כאן לקרפטינג ונראה אם אני יכול כבר לעשות משהו מאלה. אני יכול בינתיים להתחיל עם הסמול בוקס, רק שיהיה לי קצת סטורג'. אני צריך עוד בולטס והינג', אלא אם כן אני יכול כבר להכין אותם. לא, אני לא יכול. אז אנחנו פשוט נמשיך בינתיים להשיג מלא מלא דברים. בסופו של דבר אנחנו גם נתחיל טיפה לפתח את הרפסודה. מה שבינתיים שמתי לב
בשוני מהמשחק הזה למשחק רפט, מלבד הגרפיקה. בינתיים אני לא רואה כאן קרישים או קריש. אז נראה מה קורה עם זה. הבאנו עכשיו נייל, סטרש וסטון. אני מאוד רוצה לעצור שם. אבל יכול להיות שיהיה לנו שם אויבים והכל, ובינתיים אני לא יכול להרשות לעצמי להילחם ושום דבר, כי אני צריך בינתיים לאכול וכאלה. רגע, באינבנטור יש לי בננה, אני יכול לאכול את זה? Saturation. אוקיי, אכלתי. אז כן, זה נותן לי קצת אוכל. אני עדיין צריך לשתות מים. זה הבעיה שלי. לפחות אוכל קצת עבדנו על זה. כרגע אני לא רואה שום דבר אחר שאפשר להשיג כאן. בינתיים יש לנו כאילו שם הצד ההוא, אבל אוקיי. הינג'. אני עדיין לא יכול, לא יכול, לא יכול שום דבר. מבחינת ווד אני בסדר, אני צריך רק עוד בולט אחד והינג' אחד. יש פה מה... וואי, אוקיי, יש פה הרבה מאוד דברים ש... יותר נכון, יש דברים שצריכים הרבה מאוד מצרכים בשביל זה. אנחנו צריכים גם גלו. דבק, איך אני בדיוק משיג? בילדינג פלן. בואו נעשה רגע קראפט. או יותר נכון, create. זה נותן לי אפשרות לבדות, כאילו לבנות foundation, walls, floor וכל מיני שטויות כאלה. אז מה, אם אני שם את זה כאילו כאן, ולוחץ על זה, ואז אני עושה כאילו מקש ימני, ואז אני יכול לבנות walls, doors, fences, כל זה כרגע לא מעניין. ה-foundation, זה, אם אני אצטרך טיפה להשיג יותר מצרכים ולבנות את הדבר הזה, זה יהיה טוב, אבל כרגע לא לפרק של היום. כרגע כל מה שאני צריך זה ברלס. זה מה שיכול לעזור לי הכי הרבה. וכמובן, לא יעזור לי. ההוק הזה הוא לא מגיע כל כך רחוק, ברפט הוא היה מגיע הרבה יותר רחוק. פה זה קצת די בעיה, אבל נסתדר. יש לנו כאן סטון. עוד טרש. יש לנו כאן כמה ברלס, אני אחכה שהם יגיעו אליי ואני אקח את זה. יש לנו כאן עוד כמה איים, אני רואה שבדרך ככה. זה אי קטן. כל עוד אבל אני לא יכול לעצור את הרפסודה, אני די מפחד. סוג של לצאת ממנה. אז אני לא יכול להגיע לזה, אבל הירוק הזה, אנחנו נוכל להשיג. זה נראה שכאילו הברל הירוק, זה מה שבעיקר נותן לי בולטס, ניילס והינג'ים וכל הדברים האלה. אני אקח גם את זה על הדרך. אז יש לנו שם בדרך עוד כמה ברלים. עד אז, בואו נראה אם אני יכול לנסות רגע לעשות קראפט לזה. כן. לזה... לא. אוקיי, בואו נעשה רגע קריאייט. נשים את זה כאן. ונשים את זה בינתיים ככה, זה לא משנה בינתיים איך זה נראה והכל. ואז אנחנו בעצם נוכל להתחיל לשים פה כל מיני דברים. אני אשים... בינתיים יש לי הרבה מקום, אז רק את העצים אולי אני אשים שם. קדימה, תן לי את זה. Very nice, זה מאוד חשוב. זה מאוד חשוב.
את הברל ההוא אני לא אשיג, אני לא רוצה אפילו לנסות להשיג את זה. יש לי סטון, אני חושב שבינתיים סטון אני לא יהיה צריך. אז אנחנו נשים את כל הסטון שמה. עכשיו, אני עדיין לא יודע איך אני משיג פה מים. או שרגע, ווטר מייקר, הנה! פיוריפיי סולט ווטר, אוקיי, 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 חברים, אופסי שלי. אופסי שלי, אנחנו צריכים ווד. ווד יש לי כאן, בואו ניקח את זה בחזרה. בואו נעשה רגע קראפט לזה. זה מאוד מאוד חשוב. בשביל שאני יוכל כבר ישר לייצר מים. סולט ווטר ו... דרינק איגנייט. אז כאילו אני יכול לשים פה פיירווד, אוקיי, הבנתי. אז אני עכשיו צריך לייצר... בעצם בקבוק. או שלא, בוא נעשה קאפ. כי בקבוק אני עדיין לא יודע איך לייצר, כי אין לי עדיין גלו. שזה דבק. אוקיי, בואו נעשה ככה, collect salt water, נשים שמה. בואו נעשה עוד אחד, נשים שמה. ואת זה, ignite. אוקיי, אז זה עושה את העבודה, זה שורף את הווד, וזה נותן לי גם את הקול, את הפחם. שאיתו גם אולי נצטרך אחר כך לעשות משהו. וואי, פספסתי את הברלים שהיה שם, איזה בסה. איזה בסה. וזה אני כבר לא אוכל לתפוס. כן, עכשיו המדד אומר לי שאני חייב לשתות דחוף. אני מודע לזה. אני גם צריך לאכול בלי קשר, אבל זה לא בעדיפות עליונה שלי כרגע. לא, רגע, זה כן מגיע עד זה, אוקיי, אז אני יצאתי מטומטם, אני פשוט, הייתי פשוט צריך לזרוק את זה ממש רחוק, את ההוק. אני יכול לעשות דרינק בזמן שאני עושה את זה. אוקיי, סבבה. אז שתיתי קצת מים. כמובן זה עדיין לא מספיק, אבל זה בעבודה שמה. עכשיו רגע, בשביל... בואו נראה רגע... איך לייצר את הדבר הזה. רופ, נכון? ריסורסיז, איך אני מייצר רופ? עם טקסטייל. בואו נעשה רגע טקסטייל. נעשה רופ, אוקיי? אז עשינו גם את זה. בואו נראה אם זה מספיק בשביל עכשיו לבנות את ה... את הדבר הזה. כעיקרון כן, אבל אני אגיד לכם מה, אני רוצה להגדיל את הרפסודה. או שבעצם אני חושב שאולי לא, אני לא יודע... טוב, בואו נעשה רגע ניסיון. אנחנו צריכים לייצר רגע רופ, בואו נעשה רגע רופ. אני חושב שאני אוכל לעשות רופ. בוא נעשה... ככה, ורופ. ואז... בוא נעשה קריאייט. אז זה בעצם העוגן שלנו. זה נראה שאני יכול לשים אותו? כעיקרון אני עצרתי פה, ואני עדיין רוצה לבנות את זה. בוא נעשה את זה ככה. עכשיו, את האמת, אני חושב שאני יכול לצאת מזה עכשיו?
זה נראה לי שזה יישאר ככה. עכשיו, הבעיה שלי... את האמת? בואו רגע נוריד את זה, למקרה חירום. נוריד את זה ככה, שנוכל... ללכת ולבדוק את האזור. אני אבדוק אם יש כאן אויבים וכאלה, כי... את האמת, אני לא כזה יכול להתעסק איתם עכשיו. אוקיי, יש לנו כאן איזה משהו. אני יכול לעשות רגע איזה משהו להילחם? איתם וודן פישינג רוד. בעצם אני יכול לעשות... אוקיי, פישינג. פספסתי את זה לגמרי. מטל שוול, אפשר כנראה לדוג דברים. יש לנו פלסטיק הוק ומטל הוק בדיוק כמו במשחק של הראפט. מה זה? זה אריה משהו? או שזה סוס? כי אם זה אריה... זה סוג של משהו, כן, אני לא חושב שאני אוכל להילחם בו. אני לא אוכל להילחם בו. אז אנחנו נצטרך... לוותר על האזור הזה. אני יכול לבדוק אם יש פה משהו במים? אני לא יודע מה יש בתוך המים. וואלה, אין לי מושג, אבל... אני אשתה רגע מים. עכשיו, איך אני יוצא מכאן? אני יכול לעשות פוש לזה? מה דיסטרוי? מה זה? זה חד פעמי? זה ממש כמו בראפט. Oh my goodness, no, it's ממש לא טוב. זה ממש לא טוב, זה... הדבר הזה זה היה בעצם חד פעמי. ווטר קולקטור? זה בעצם נגיד סתם אם יורד גשם אז... פאונדיישן... לא יכול להיות שאין לי אנקר... קבוע. אין פה במשחק אנקר קבוע? לא יכול להיות. ממש לא יכול להיות. עכשיו אני אשים את זה כאן שזה בינתיים ייתן לי עוד קצת מים, אבל איך אני יוצא מכאן עכשיו? הנה פוש. אוקיי. פוש. פוש. פוש, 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 קדימה, פוש, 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 פוש. לא, אל תגיע לי לכאן, אל תגיע לי לכאן, תעשה פוש. טוב, אני אצטרך לעשות את זה באופן ידני. לעשות פוש, איזה מזל שהם עשו את זה, ככה אפשר בעצם לא להתקע בתוך האיים, כי ראיתם שנתקעתי בתוך האי. בסה שלא הייתי יכול ללכת ואשכרה לעשות לוט כמו שצריך באי, כי ראיתי שיש שם איזה אריה או משהו כזה, ודי בעיה. זהו, עכשיו אנחנו זזים. אני זז בכיוון אחר. לא יודע אם זה כזה משנה, אבל אוקיי. ראיתי שמבחינת המים אין לי שום דבר נורמלי להשיג. זאת אומרת, כשצללתי אז לא ראיתי משהו נורמלי. מה שכן, פה באי הקטן הזה... אני רואה שיש שם קודם כל עצים.
אבנים שאפשר לקחת, שזה ממש מגניב, אבל יש שם שתי אויבים שאני לא יודע בדיוק מה קורה איתם. אז העדפתי כרגע לא להתעסק עם זה. בואו נמשיך ככה לשוט, אני רואה ש... יש לי עוד קצת דברים שם במים, אנחנו בינתיים נצטרך בפרקים הקרובים להשיג דברים מההוק שלנו. ונראה מה יהיה. עכשיו, אני רוצה כעיקרון... מה שלנו? וודן או מטל? אז הדבר הבא שאני רוצה להשיג זה וודן פישינג רוד, שבעצם נוכל לדוג דגים וככה בעצם נוכל לאכול נורמלי, כי כרגע אנחנו בכלל לא אוכלים, יכול לשתות לפחות מים. יופי, שתיתי קצת, אנחנו נמלא את זה עוד הפעם. הקטע שאני צריך כבר עוד עצים. זה מלא. אוקיי, שפכתי את זה, מעולה, מעולה. אז השגנו את הקול הזה, אני לא יודע אם אני צריך אותו, אז אני די בטוח שאולי כן, אז אני אשאיר את זה כאן. לא יודע אם אני יכול להשיג את הברל הזה. אני כן. לא, בעצם... כמעט. כמעט. בואו ניקח את הליפס האלה. או שלא ניקח אותם. בואו ניקח את הליפס האלה, זה יותר קרוב לי. עכשיו, זה נראה לי טרש, נכון? קוראים לזה טרש? או שזה פלסטיק? לא, זה פלסטיק. תנו לי קצת עצים. תנו לי קצת עצים. יופי, נוכל לשים את זה כאן. נעשה איגנייט, ובעצם נמשיך לייצר מים. כמובן, בהמשך נוכל לבנות את המתקן שבעצם אוסף לי מים אוטומטית. אני לא יודע אם זה... אם אני אצטרך לחכות שיהיה כאילו גשם או משהו כזה. החביות הירוקות זה מה שיותר... אני צריך לשים לב לזה ולאסוף אותם, כי זה מה שנותן לי ניילס וכאלה. אני כמובן יכול כנראה לייצר אותם בעצמי, אבל... כרגע להתחלה, אני חושב שזה יהיה יותר מגניב להשיג אותם ככה. זה נראה לי ירוק, נכון? הנה, בולטס, ניילס, טרש וסטון. Very nice. ננסה את הירוק הזה, אני ממש רוצה את זה. קדימה, יס, יס. מעולה חברים. השגנו את זה. נשיג את כל השטויות האלה. מה ששמתי לב אבל כאן במשחק לעומת ראפט, אין לנו את הרשתות שאוספות לנו לוט. שזה היה אוסף לי את זה אוטומטית ב... במשחק של ראפט. כאן אנחנו כנראה נצטרך להשיג את זה דרך ההוק הזה. השמש ככה לאט לאט יורדת, עוד מעט תהיה פה ממש, אבל ממש חשוך, ועדיין אין לי פנס ואין לי שום דבר. אני יכול להכין תורת שאני לא חושב שזה כל כך נחוץ. מה שכן אפשר יהיה להכין למפ, שזה מה שאני ממש רוצה להשיג ולהכין את זה, אבל ייקח לנו כנראה כמה זמן עד שאנחנו נוכל לעשות את זה. השמש ככה שוקעת, היום הראשון שלנו שאנחנו שורדים על הרפסודה נגמר, ואני עדיין חי. אני עדיין חי. זה מפתיע. אני צריך להשיג הרבה עצים. כי זה מה שבעצם אני אוכל אחר כך לשים כאן, ואז זה בעצם... רגע, יש לי בננה? אוקיי, בואו נאכל בננה. בואו נאכל 3 בננות. הבננות האלה זה גם מגיע נראה לי מהחביות
ירוקות, אני חושב. הכחולות האלה לא נראה לי. לא שמתי לב על מה זה בכלל נותן לי. סטון, טראש ווד. נכון? איזה מגניב זה השקיעה, חברים. אני אחכה שיגיע לילה לגמרי ואז אני אסיים את הפרק. אני רוצה לראות איך נראה הלילה כאן במשחק. אוי, יש לנו כוכבים. איזה מגניב. מבחינה גרפית, חברים, המשחק הזה הוא קצת יותר נחמד, הייתי אומר, מראפט. הקטע בראפט זה שהגרפיקה שם זה פשוט היא כאילו מצוירת. היא נראית טוב והכל, אבל אני אוהב שהמשחק יותר נראה ריאליסטי. רגע, רשום לי שאני קולד. בונפייר. בוא נעשה קריאט לבונפייר. כי רגע, בוא נעשה את זה כאן. אופן ואיגנייט. הוט. עכשיו רשום שחם לי? פעם קר לי, פעם חם לי. עכשיו קומפורט. זאת אומרת, אסור לי יותר מדי לעמוד ליד זה, ואז כאילו החיים שלי יורדים, אני רואה. אבל ומדי פעם כאילו קופץ לי מעל המט של המים, רשום לי קומפורט 15, זה כמה כאילו נוח לי. ואם קר לי יותר מדי, אז רשום קר, אם חם לי, רשום חם, כנראה אם ירד גשם, אז יהיה רשום וט. שזה משהו שהוא ממש מגניב, כי בראפט אין את הדבר הזה. אבל אומי גודנס, תראו איך הכל נראה. אני יודע שעכשיו לילה, אולי אתם לא כל כך יכולים לראות את זה, אבל תראו את את המון ככה, את הירח עולה, את הכוכבים, איזה מגניב זה. עכשיו שהירח יעלה אז יהיה קצת יותר אור והכל, אבל ממש מגניב. ממש מגניב. טוב חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ונראה אתכם חברים בסרטון הבא.